אז איך לייצר פילטרים מותאמים משלכם בכל מכשיר גלקסי? כל מה שצריך לעשות זה לבחור את התמונה שאתם רוצים לערוך, ללחוץ על עריכה, בעריכה ללחוץ על מסננים, פילטרים, ללחוץ על המסננים שלי, וללחוץ על כפתור הפלוס. מכפתור הפלוס נבחר את התמונה שאנחנו רוצים לבחור שהיא תהיה הרפרנס שלנו לעריכה, ושימו לב איזה יופי, זה התמונה לפני וזה אחרי. כל מה שנותר זה לתת שם למסנן, לפילטר החדש שלנו, ופשוט לשמור. זה היה לפני וזה אחרי.